שלום לכולן ולכולם. אני מקווה שכולכם וכולכן בריאים ובריאות. זאת באמת הפעם המאית שאני מנסה לעשות את הוידאו הזה, אבל כמו שאמרה סילביה, זה מאוד קשה לדבר בלבד. אז עכשיו אני ביקשתי מהשותף שלי שיהיה שם, כי ככה יש לי קשר אנושי, ואני לא צריכה לדבר בלבד עם הוידאו. אז אם אני אביט לשם לפעמים, סליחה. בכל זאת, היום אני אדבר על משה דרייטי ועל הספר שלו ששמו מקדש מעט. קודם כל אני אציג את חייו של משה, ואחר כך נדבר על הסטרוקטורה של הספר ועל הספר עצמו, ובסופו של דבר נעבור ביחד על התרגום שאשלח לכם ועל הטקסט המקורי שתרגמתי אותו, וננסה להבחין ביחד אותו. אז משה דרייטי נולד ברייטי, שעיר מצפון לרומא, ב-1388 ונפטר ב-1467. כמו שכתבתי, הוא למד עם אביו את התלמוד ואת הספרים היהודים האחרים. ואחר כך הוא הקדיש את חייו ללימודי רפואה והפך להיות רופא. אך הוא לא היה רק רופא, אלא גם סוחר ובנקאי וראש ישיבה. הוא היה מאוד מכובד אצל היהודים וגם אצל הנוצרים. אנחנו יודעים שהוא קיבל מהאפיפיור את הרשות לרפא גם את הנוצרים. אולי באיזו תקופה של חייו הוא היה גם ארכיאטרה. ארכיאטרה זאת אומרת, הוא היה את הרופא של האפיפיור, אבל אני לא בטוחה מזה. למרות כל ההצלחה הזאת, הוא חיווה בחייו גם סוג של רדיפה, כי באיזו תקופה של חייו האחים הפרנציסקנים כתבו דרשות נגד היהודים. האירוע הזה מצוטט גם במקדש מעט כאחת מהסיבות שגרמו למשה דרייטי לכתוב את המקדש מעט. הוא לא כתב רק את המקדש מעט, אלא גם עוד ספרים, בין המפורסמים ביותר איגרת יער הלבנון ופילוסופיה נטורלה e fatti di Dio, שהם שניהם ספרים על הפילוסופיה, אבל הוא כתב גם שירה למוות אשתו וספר רפואי ששמו ליקוטים מרפואות על הרפואה. אז מהו המקדש מעט? המקדש מעט מתאר את המסע של משה בגן עדן היהודי. הוא מסע אנציקלופדי, כי מטרתו של משה היא לשכתב מה שכבר כתבו החכמים היהודים בעבר. כי לפי דעתו כל היה כבר כתוב, ומה שנשאר לעשות זה לשכתב מה שהיה כתוב, למשל בתלמוד, או מה שאמר רמב"ם למשל. כמובן אפשר לראות סוג של צניעות במטרה הזאת, אבל גם רצון להיות עם החכמים, כי בכתיבה של המקדש מעט משה דרייטי מאפשר את עצמו לקבל מקום
קרוב לחכמים היהודים של העבר. גם אם הנושא של הספר הוא נושא יהודי, של פילוסופיה אבל גם יהודי, משה דרייטי השתמש בצורה של מליצה נוצרית שהוא קיבל מהדיווינה קומדיה של דנטה. למעשה המודל שהוא לקח כדי לכתוב הוא הדיווינה קומדיה. הדיווינה קומדיה, ספר של דנטה אליגיירי, שהיה והוא עדיין אחד מהסופרים והמשוררים יותר חשובים בתרבות האיטלקית. הדיווינה קומדיה מתארת את המסע של דנטה בתופת, בפורגטוריו ובגן עדן הנוצרי, והמסע שלו מסע תחילי ויש לדנטה מדריך. בהשוואה לזה, המסע של משה הוא מסע אנציקלופדי, כי הוא צריך לשכתב את מה שכבר היה כתוב. האקדמאי אשר סלאם טוען שהמקדש מעט לא כל כך הושפע על ידי הדיווינה קומדיה, אלא הוא יותר הושפע על ידי מקורות יהודיות שנוגעים בנושאים דומים ושיותר עתיקים מאשר הדיווינה קומדיה של דנטה. אבל צריך להגיד שכמובן אין למשה דרייטי רצון להעתיק את הדיווינה קומדיה, אבל להתחרות איתה כן, ולהראות שאפשר לעשות משהו אולי גם יותר טוב בעברית. אני לא יודעת אם הוא הצליח או לא, אבל ככה זה. אחרי שהוא כתב את הספר שלו, משה דרייטי טען שהוא לא היה כל כך מאושר ממה שכתב, כי כלומר יצא לו לא מספיק יהודי בצורה ובתוכן. בכל זאת, הספר שלו היה מאוד מפורסם, ומשה דרייטי קיבל את הכינוי של דנטה היהודי. למה משה דרייטי השתמש בצורה של דנטה? כי הוא חשב שהטרצינה, שהיא הבית שבה דנטה כתב את הדיווינה קומדיה, צורה של שירה שמאפשרת מחשבה הגיונית. אז משה דרייטי כתב לפי דעתו על האמת, כי הוא כתב על אלוהים, אז הוא לא יכל לכתוב משהו דמיוני, בניגוד לדנטה. אז לפי דעתו, הטרצינה מאפשרת מחשבה הגיונית, ובשביל זה הוא עשה ברית עם הטרצינה. אני אנסה לשים בווידאו הזה תמונה של הטרצינה שבו הוא טוען שהוא קיבל את הצורה של דנטה. כי ראיתי לאומה הנוצרית ספר כל נוסף ודמיוניות, ואחרתה למליצתו ברית. Comme j'ai vu parmi les peuples chrétiens un livre dont les thématiques sont toutes imaginaires, et j'ai fait un pacte avec son style. יש למקדש מעט 3 חלקים, הם העולם, ההיכל והדביר.
אומרים שמשה דרייטי לא השלים את ספרו כי אין לנו הדביר, אבל יש תיאוריה שטוענת שחלקים שנחשבים חלקים מההיכל שייכים במקור לדביר, אבל אנחנו לא בטוחים מזה. משה דרייטי קיבל את המושג של מקדש מעט מיחזקאל בתנ"ך, והמושג מופיע גם בישעיהו. מעניין לדעת שהמושג של בניין היה מאוד נפוץ בימי הביניים, גם כשיטה כדי לשפר את הזיכרון. זאת אומרת שהחכמים השתמשו במושג של בניין, הם לקחו בניין שהכירו היטב ושמו בכל חדר רעיון מסוים בגדול. זה יותר מורכב מזה, אבל אני לא יכולה להסביר לכם. מופיעים מושגים במקדש מעט כמו שאמרנו שייכים לפילוסופים אחרים. למשל מופיע שילית היתרים, שזאת שיטה שמתעסקת בתיאור של אלוהים, וזאת השיטה שהרמב"ם מציע. השיטה הזאת מתארת אלוהים באמצעות הנגדותו. כי אי אפשר לומר מה שכן אלוהים, אבל אפשר לומר מה שהוא לא כדי לא לטעות. מופיע גם את המושג של הנפשות שחוזרות לאלוהים שמצאנו באבן גבירול, ואז משתמע שיש קשר גם עם הנאופלטוניזם. וכמובן יש כל מיני ציטוטים של התלמוד ושל הכתובים החשובים היהודים. יש גם במקדש מעט השפעה של הקבלה, של הזוהר. אז אולי אי אפשר לומר שמשה דרייטי חידש את הפילוסופיה, אבל הצורה כן היא משהו חדש. והמושג שמאוד יקר למשה הוא המושג של מקום, המקום כאלוהים והמקום כמקדש. אלוהים, מקדש, מקום. אליו הנפשות חוזרות. עכשיו אנחנו נעבור לתרגום ונבחין אותה ביחד. עכשיו אני הולכת לקרוא את החלק השני של מקדש מעט, ואחר כך אתרגם אותו קצת ואבחין אותו קצת. אני לא אקרא את הכל כי אני לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך מדי. החלק השני הוא חלק ההיכל. המאמר הראשון מן ההיכל מספר מקדש מעט מתאר ישיבה של מעלה. היכל קדוש מקוון באמצע, ראשי היצירות ואור נעלם, רצוף תוכו ועל שוליו מוצא. ראיתי מסתלסל ברום עולם, ואין קץ לגדודים אליו פונים, עולים יורדים במדרגות סולם. ויום מימי שני הנכונים, כל מסיפור גלגל מקיץ נרדם, בלי שפה הושג לרעיונים. ותשיב הנפש בלשון אדם, ללב ליבה, מה זה לא תתעצב, ונפקד מקומך את רב קדם. את הכוחות באו להתייצב, ליטול ורשות איש על עבודתו, על פעלו בהר ששם חוצב. אז אביט להיכל ותמונתו, בסביבתו לפנים המון עם רב, ותלמיד יושב במסיבתו. ומביאים תורה וכלי קרב, התלמוד בידם, ולא תקצר מהגדה לאשר ליבו ערב. נשמות הם וכל כלי יוצר להשגה אצלם, ובכן נחות, ולא תאמר אחת מקומי צר. ארון, שולחן ומנורה, מזבחות אורים תומים וכהן מגובה, שם וקרות ומחתה מונחות.
Comme vous pouvez voir, je vous ai envoyé la traduction. J'ai écrit la deuxième cantica est celle du palais. Les premiers chants du palais du livre Mikdash Me'at décrit la yeshiva céleste. J'ai choisi le terme cantica parce que c'est avec ce terme que Dante définit les parties de la Divina Commedia. La première idée intéressante, c'est celle de la yeshiva céleste. En effet, les paradis, selon des midrashim, ça serait une école pour étudier. Et on va voir comment Moshe Darieti développe cette idée. Les temples saints est direct au centre des chefs des créatures et la lumière est cachée. Son intérieur est pavé, ses marges sont érigées. Je l'ai vu rouler en spirale dans l'autre monde. Il n'y a pas de fin aux foules des anges qui se tournent vers lui. Ils montent et descendent les marches d'une échelle. Un jour de mes années justes, ma maturité, j'ai entendu la voix du conte de la sphère qui réveille les dormeurs. Mes idées l'aperçoivent sans langue, sans les mots. L'âme répondra dans la langue de l'homme à elle-même. Qu'est-ce qu'il y a? Ne sois pas triste. Ta place t'a été signalée depuis longtemps. Alors, ici, il y a sûrement les temples qui est le premier mot du chant et qui est très important pour Moshe Darieti comme c'est vraiment l'idée du temple comme place et comme, on va dire, métaphore aussi du paradis. Donc, le temple est direct au centre et il y a une lumière. Cette lumière peut nous rappeler de la côté littéraire Dante, qui aussi dans les paradis souvent écrit d'une lumière particulière, mais aussi le néoplatonisme, car selon les néoplatoniciens, Dieu peut être représenté aussi comme une lumière qui s'émane pour décrire justement l'émanation de Dieu. Et donc la lumière est plus forte où il y a Dieu et doucement elle devient plus faible. Donc plus nous sommes loin de Dieu, plus la lumière est faible. Donc ça c'est seulement une idée. Peut-être que Moshe Darieti a utilisé le terme lumière seulement pour la description, mais peut-être aussi que la lumière n'est pas encore si forte comme on n'est pas encore et on ne serait jamais face à Dieu dans ce livre. La spirale dans l'autre monde et les anges se réfère sûrement à une conception de la cosmogonie qui est très propre du judaïsme, mais aussi du christianisme. Même Dante parle des ordres des anges. Et après, on a une référence à une sphère qui peut nous rappeler la Kabbalah. Et peut-être il s'agit de la sphère de la sagesse. Et ici, on retrouve l'idée de l'âme qui n'est pas complète, qui n'est pas contente, auquel il manque quelque chose. Mais au fond, on sait que la place de l'âme est signalée depuis longtemps, c'est-à-dire que quand elle retournera à Dieu, elle aura sa place et elle sera complète. Et ici, après, on a lorsque les forces se montreront pour prendre la permission de l'homme sur son travail, son activité sur la montagne dans laquelle son âme a été gravée. J'ai eu des difficultés de traduction ici, mais sûrement ces passages probablement se réfèrent à un passage de la Bible où Shlomo a demandé à des hommes de graver des montagnes. Et c'est utilisé comme métaphore des âmes qui ont une place qui est déjà gravée. Donc même si l'âme n'est pas encore complète dans le monde, elle aura sa place après. Je voudrais dire que aussi dans les Yar HaLevanon, Moshe Darieti parle du thème de l'intellectuel qui a perdu son orientation et donc il doit la retrouver. Cette thématique est présente aussi dans le Mikdash Me'ot dans le sens qu'il est dit que l'intellectuel doit purifier ses pensées
et ses actions et son esprit pour arriver à bien penser et ensuite à se rapprocher à Dieu. Donc, sûrement, ces thématiques-là nous rappellent Ibn Gabirol et même formellement, on trouve un discours intérieur parce qu'on a l'âme qui parle à elle-même et je trouve que ça ressemble beaucoup à tous les poètes qu'on a vus pendant les séminaires. Après, on trouve la description du paradis. Ensuite, je regarderai les temples et son image. Autour de lui, je verrai une grande masse et les grands maîtres et un élève à côté de lui. Ils récitent la Torah et ils ont les instruments des combats, la rhétorique. Ils ont les Talmuds dans les mains et ils ne manquent pas de la Guéda qui leur est chère. Eux, ils sont des âmes et chaque instrument a été créé pour eux afin de comprendre. C'est pourquoi ils sont en paix. Et personne ne dit « ma place est exiguë », c'est-à-dire personne ne se plaint de sa position. Donc, on voit la réalisation de ces qu'aura l'âme une fois qu'elle est arrivée à un paradis. Elle peut étudier et surtout, un paradis, finalement, elle a tous les instruments pour comprendre ce qu'il faut comprendre. Donc, sûrement, il a la Torah et les instruments, la rhétorique et les Talmuds, mais ça se voit que c'est pas, elle ne se trouve pas dans la situation de l'intellectuel parce que chaque âme est contente et complète en étant là-bas dans le paradis. Et donc il y a un peu la solution qui est la solution à la question posée dans les Yar à Lebanon, mais aussi dans la quête qu'il y a au début de Mikdash Me'at pour la purification de l'esprit de l'intellectuel. Donc on ne comprend pas vraiment s'il est possible de se purifier complètement en vie ou s'il il faut passer au paradis pour avoir une purification complète et pour pouvoir comprendre. En effet, dans les Yar à Lebanon, c'est dit que seulement avec les Meshiach, on pourra retrouver l'orientation de l'intellect. Après, comme vous pourrez voir, j'ai encore traduit, mais je ne veux pas tout lire parce que ça devient trop long. Et ce que je voudrais remarquer, c'est qu'il y a des tzitutim du Talmud qui lit comme les yeux d'Ismaël, mes yeux regarderont comme les yeux d'Ismaël le jour où il a appris des savoirs sur les 100 descends sans hésitation. Et ainsi faisant, après, ils se mettent dans la même place des sages, comme on l'a dit au début, c'est-à-dire qu'il dit « je suis un paysan, mais je verrai là de l'encens comme Ismaël avoue les jours où il est rentré dans les temples ». Et ça se réfère à un passage du Talmud où il y a un Kohen qui peut rentrer dans les temples et donc peut voir ce qu'il y a dedans. Et il y a bien le Dieu qui demande à l'homme de le bénir. Donc il se met, Moshe Dariet dans ce passage, se met un peu avec les sages. Après, on a des autres références aux pilastres, aux piliers qui sont probablement les prophètes et les prophétesses. Et après, il y a peut-être remarqué les mots Megouva qui est référé au Kohen et qui se réfère probablement au chapeau que les Kohen devaient mettre en tant que sacerdote. Vous trouverez les liens pour consulter les dictionnaires en ligne que j'ai utilisés. Donc, ce qui est majorement intéressant, c'est sûrement l'idée de lieu qui est exprimée par Moshe Darieti du temple et qui est vraiment un fil rouge qui conduit tout son poème parce que son poème est le temple et est bâti comme un temple et les temples est le paradis et
presque même Dieu. Et je trouve que c'est lié aussi à la tradition diasporique, c'est-à-dire que c'est un temple écrit comme les temples n'existaient plus. Et sûrement, les textes plein des références à Aristote, à Rambam et au néoplatonisme. Il n'est pas peut-être, au moins en ses parties, il n'est pas totalement un novateur. Et j'ai remarqué qu'il n'y a pas la possibilité, comme il y a dans le néoplatonisme, de rejoindre d'arriver à un état qui est très proche de Dieu en vie. C'est-à-dire que selon le néoplatonisme, il y a la possibilité de l'extase. L'extase, on y peut arriver aussi en vie, mais dans Moshe D'Arieti, il apparaît au moins dans les passages que j'ai lus, il n'y a pas cette possibilité. Et peut-être il faudrait dire que sa philosophie a des similitudes avec la notion de panenthéisme, c'est-à-dire que le panenthéisme est un système de croyances qui postule que les divins existent et qui interpénètrent toutes les parties de la nature, mais qui dans le même temps, il se déploie au-delà d'elle. Il y a beaucoup de choses à dire sur Moshe D'Arieti, mais je sais que c'est très lourd de voir des vidéos si longues, donc je vous ai laissé la traduction et j'espère qu'on pourra parler de Moshe D'Arieti dans les prochains séminaires en ligne. Au revoir.